בשיעור הקודם דיברנו על יום טוב שחל במוצאי שבת. דיברנו על סדר הקידוש והבדלה או עוד לא? דיברנו? יפה מאוד. אז אנחנו עכשיו צריכים לדבר על ברכת המזון. דיברנו על ברכת המזון או לא? לא. אה? מה כתוב במחברת של כבודו? לא כתוב. אז הנה, בעזרת השם, אנחנו עכשיו נדבר על זה. אנחנו יודעים שיש חובה לאכול פת בסעודת יום טוב. כך פוסק מרן בסימן קופה ח' סעיף ו'. ולכן אומר מרן שחייב אדם לומר יעלה ויבוא בברכת המזון. אם שכח ולא אמר יעלה ויבוא, אומר מרן, מחזירים אותו. ומרן לא מחלק באיזה יום טוב מדובר. בין אם זה הלילה הראשון של פסח, בין אם זה הלילה הראשון של סוכות, ובין אם זה בימים שלהם, או שביעי של פסח, או חג השבועות, לדעת מרן, מי שלא אמר יעלה ויבוא בברכת המזון ביום טוב, מחזירים אותו. בא בן איש חי ואומר, נכון, זו דעתו של מרן. אבל סוף סוף, יש בזה מחלוקת ראשונים. ויש ראשונים שאומרים, שחוץ מהלילה הראשון של פסח והלילה הראשון של סוכות, לא חייבים לאכול פת ביום טוב. לשיטתם, מי שלא אמר יעלה ויבוא, לא מחזירים אותו. אז לכן אומר הבן איש חי, אם אדם בירך ברכת המזון ולא אמר יעלה ויבוא, וסיים את ברכת המזון, בדיעבד לא מחזירים אותו, בגלל שיש לנו כלל, ספק, ברכות להקל, אפילו נגד מרן. חוץ מהלילה הראשון של פסח בין לגברים בין לנשים, ובלילה הראשון של סוכות לגברים, שם לכולי עלמא חייב לאכול פת, ואם לא אמר יעלה ויבוא, מחזירים אותו. אבל מה שאין כן בשאר ימים טובים, אמנם אנחנו קיבלנו הוראות מרן, אבל כשמדובר בענייני ברכות, אומרים ספק ברכות להקל אפילו נגד מרן, ולכן בדיעבד, אם אדם לא אמר יעלה ויבוא בברכת המזון, לא מחזירים אותו. אבל צריך לדעת שלפי מרן יש לו בעיה עם ברכת המזון. אנחנו לא יכולים להגיד לו תחזור, כי ספק ברכות להקל נגד מרן. לכן, אם יש אחד מהמסובים שנמצאים שם, שעדיין לא ברך ברכת המזון, תגיד לו, תקשיב, תברך בבקשה בקול רם, תחמל להוציא אותי ואני אשמע ממך את זה ידי חובה. למה? לפי מרן הוא כאן צריך לברך. אז כל מה שבידו לתקן ולהציל ולצאת ידי חובה, יעשה. כשאין לו כבר ברירה, אין לו ברירה, זהו, אומרים לו ספק ברכות להקל, אבל לכתחילה ישים לב לומר יעלה ויבוא כמו שתקנו חכמים. צריך גם לשים לב, רבותיי, לומר את השם של החג כמו שצריך. לא להחליף את זה בשם של חג אחר. אם במקום לומר את יום חג השבועות הזה, הוא אמר את יום חג הסוכות הזה, או שהוא עצב את העיניים שלו, יעלה ויבוא ויגיע וירצה, יום ראש חודש הזה, זוכרנו לטובה, וגיד לברכה, איזה ראש חודש? עכשיו וב לחודש, איך אתה אומר ראש חודש? אומר, מה באמת אמרתי ראש חודש? לא שמתי לב. מה אתה עוצם את העיניים? דבר מתוך הספר. לכן צריך לשים לב, שלא יטעה, לומר את השם הנכון של החג. אם הוא החליף, כאילו לא אמר יעלה ויבוא. זה ההלכה. שואל התהילה לדוד, מה יהיה אם האדם הזה לא אמר שם של חג בכלל? הוא, אין לו סידור. הוא זכר להגיד יעלה ויבוא. הוא אומר, אבל מה אומרים? יום חג השבועות הזה, יום עצרת הזה, יום מתן תורתנו, לא זוכר, לא זוכר מה אומרים. אמר, את יום טוב מקרא קודש הזה, לא אמר שם, בכלל. לא אמר את השבועות, וגם לא אמר סוכות. מה הדין? יצא את החובה או לא יצא? אומר התהילה לדוד, יצא. כיוון שהוא לא אמר שם הפוך, הוא לא אמר שם של חג אחר, והוא אמר באופן כללי, את יום טוב מקרא קודש הזה, אז יצא. כל זה כמובן בדיעבד. כתחילה, צריך לומר יעלה ויבוא, ולומר את שם החג, כמו שצריך. אחרי שמסיימים את ברכת המזון, אז הולכים
ללימוד, לעסוק בתורה במשך כל הלילה. זה חשוב מאוד רבותיי, אומר בן איש חי בשם רבנו הארי, שבליל חג השבועות, זה שאדם לא ישן בכלל, זה יותר חשוב מהושענא רבה. הושענא רבה, אדם מדמיין קצת, זה לא נורא. אבל בשבועות, אומר תישאר ער כל הלילה, שלא תחטפנו שינה בכלל. לכן זה טוב שכבר בערב שבת, בערב חג השבועות ביום שבת, ישן קצת, שיהיה לו כוח להחזיק מעמד למשך כל הלילה לעסוק בתורה. גמרת את הסעודה, גמרת את ברכת המזון, קח את הסידור, קח את הקריאה מועד, קח את הציצית שלך, קח את המגבת, ולך לבית הכנסת. אומר כבוד הרב, זה מוקדם. כתוב במודעות, ב10:30. עכשיו רק 9:30. מה אני אלך לשם עכשיו שעה לפני הזמן? מה הבעיה אם תלך לשם? אתה עובר על בל תוסיף דאורייתא, בל תוסיף דרבנן, איזה עוון אתה עושה? מה? תלך תלמד תורה, לא חבל לך? יש לך משהו אחר, תעשה, אין לך, לך לבית הכנסת, תתחיל את הלימוד. כתבו 10:30, נכון? לרוב האנשים זה בתים. אבל אם אתה כבר מוכן לפני כן, לך תתחיל את הלימוד לפני כן. עיקר הלימוד של הקריאה מועד, זה הפסוקים של התנ"ך, שאומרים אותם בהתחלה. את כל התנ"ך אומרים, פסוקים ראשונים, פסוקים אחרונים, פסוקים ראשונים, פסוקים אחרונים, ככה עוברים על כל התנ"ך, זה הלימוד העיקרי. אחר כך ילמד קצת ממדרשי חז"ל, קצת זוהר, איזה דף או שניים מהאידרא, ויאמר חלק מהתרי"ג מצוות. למעשה מעיקר הדין הוא קיים את סדר הלימוד העיקרי. יש אנשים שממשיכים ולומדים את הכל, ויש כאלה, קשה להם. מה, תשמע, אני לא התרגלתי בישיבה, לשבת לקרוא, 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 לקרוא. מה? זו גמרא, יש קושיות, תירוצים, אבא אמינא, סברות, ראשונים, אחרונים. אני מבין, זה מעייף אותי, ככה לקרוא. אומר הרב עובדיה, אחרי שלמדת עיקר התיקון, אתה רוצה עכשיו ללמוד גמרא, אתה רוצה ללמוד רמב״ם, רוצה ללמוד שולחן ערוך, רוצה ללמוד הלכות, רוצה ללמוד בית יוסף, תלמד. העיקר תעסוק בתורה במשך הלילה, לא תתבטא לדבר דברים בטלים, זה מה שחשוב. ובאמת, אם יכולים להביא איזה תלמיד חכם שיבאר להם את המצוות של התרי"ג מצוות, אין לך דבר למעלה מזה. יש הרבה מצוות רבותיי, שאם אנחנו לא לומדים אותם בליל חג השבועות, יכול להיות שלא ניפגש בהם לעולם. אפילו האדם לא יודע שהוא יכול להיפגש בדברים האלה. אנשים לא יודעים, חלק מהמצוות לא יודעים. לא ילבש גבר שמלת אישה. אתה אומר לו, אתה מכיר את המצווה הזאת? הוא אומר, בטח, כבוד הרב, מה השאלה? נו, מה יש ללמוד בה? הוא אומר, כלום, מה הבעיה? אסור לאישה ללבוש בגדים של גבר, אסור לגבר ללבוש בגדים של אישה. זהו, מה הבעיה? זה לא נכון. אתה יודע כמה הלכות יש בזה? אדם יש לו שערה לבנה, בתוך שערות שחורות, רוצה להוריד אותה. אסור. לא ילבש גבר שמלת אישה. אסור. עכשיו הוא הולך לספר, הספר מסתכל עליו, הוא אומר, אני לא מספר אותך. מה? למה? הוא אומר, יש לך חלק מהשערות לבנות, כשאני אגזוז לך אותם, אני אגזוז לך שערות לבנות מתוך שחורות. לך תסתפר אצל ספר גוי, אני לא מספר אותך. לא יש בעל גבר שמלת אישה. הוא רוצה להגיד, השתגעת? תספר אותי, מה אתה רוצה ממני? הוא אומר, מי אמר לך שמותר? זה לא נקרא שהם מוציאו לך שערות לבנות מתוך שחורות? שאלה יפה. עכשיו בא אחד אומר, כבוד הרב, נהיה לי בלגן עם הכרטיס לטורקיה. למה? הזמנתי שם תור, הולך שם משתיל לי שערות. אני הולך כריח, אני ריחנית הלכתי ומלאה חזרתי. כן? עכשיו לא, עכשיו יש אזהרת מסע, לא ייסע. הוא אומר, אבל יש לי כבר כרטיס, הכל מוכן. הוא אומר, אל תשאל, החברים שלי כולם, שתבח, שמולעת. נהיו שעירים כמו עשיו, כמה זה, כל אחד נהיה לו בלורית, נהיה להם שערות, ככה. זה, יש בזה לא ללבש גבר שמלת אישה או שזה מותר? מה כבודו אומר? אתה מתיר את זה או אוסר את זה? שזה אסור. אסור, למה? כי הוא עכשיו, הקדוש ברוך הוא נתן לו ככה, ועכשיו הוא משתיר כמו אישה שצובעת את השערות. אז כמו אישה, עזוב את הקדוש ברוך הוא עכשיו, אני שואל אותך. יש בזה לא ללבש גבר שמלת אישה? חושב שכן, הנה אתה רואה, כבר יש מחמירים.
כבר יש מחמירים. מה? זה מותר. מה? מה אתה אומר? מותר? למה? מה, מה? רואים שאנשים עושים את זה, מצוין. אז גם כתובת קעקע מותר. אנשים שמים כתובת קעקע על כל הגוף שלהם, מותר. כי אנשים עושים, ברוך השם. מה? הרב עובדיה מתיר לאנשים. אתה בטוח שהוא מתיר? זה כתובת קעקע, זה לא קשור ללבש גבר שמלת אישה. זה דין אחר. דבר עכשיו לא ללבש גבר שמלת אישה. זה השאלה. עכשיו באה אישה, לא, לא, לא אותו, לא אותו. זה אליו אחד וזה אליו אחר. זה כל התרי"ג מצוות הם לא אותו. יש תרי"ג, 613 מצוות. אז זה מצווה אחרת, זה מצווה אחרת. עכשיו אדם קם בשעה 3 בלילה, 4 בבוקר, רוצה ללכת להתפלל בנץ. והנה יורד גשם מבול. מחפש איפה המטריה, לא מוצא אותה. אומר, יודע איפה שמתי את המטריה. מה עכשיו אני אראה את אשתי לשאול אותה? יש שם מטריה אדומה של אשתו. הוא רוצה לקחת כיפה אדומה ללכת בגשם. ואחד אומר לו, הלו, לא ילבש גבר שמלת אישה, זה מטריה. זה מטריה של נשים. זה לא מטריה של גברים. זה מותר לו לקחת דבר כזה? ללכת עם זה ברחוב? או אסור לו? ברוך השם, פה אני רואה יודעים את התשובות ככה, צ'יק צ'ק, על המקום, כן, לא, מותר, אסור. פגע, פגע, יצא, טוב, לא טוב. מה? אנחנו מקילים, חזק וברוך, יופי. אז אני חושב, אם זה ככה, רבותיי, אל תביאו לפה תלמיד חכם, ואל תשאלו שאלות. אתן תשובות. אתן תשובות לכל השאלות. הוא אומר לך, הכל מותר, מה... לחץ על כפתור אחד, הכל אצל לך בסדר. תעזוב שיהיו שוגגים ואל יהיו מזידים, תקראו את התרי"ג מצוות ככה, כמו גרעינים. מצוות, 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 קוראים, קוראים, קוראים. בסוף מתעייף, עושה להוא של ידו, תמשיך. הוא ממשיך גם כן, יאללה. אומר לו, תגיד, מה יצא לך מכל התרי"ג מצוות? אומר, האמת? אומר, האמת, בטח האמת. אומר, שמה עבדו עלינו? למה עבדו עלינו? הוא אומר, אני שמתי לב, מצוות שמיטה, 8 פעמים כתובה. איך יכול להיות דבר כזה? שמיטה, מצווה אחת. אלא מה? רצו למלא 613, תקעו פה, תקעו פה, תקעו פה, חשב שלא שמתי לב, תבסתי אותם. 7 פעמים כתובה מצוות, איך יכול להיות? הוא לא מבין שיש עשה, יש לא תעשה, יש שמיטת קרקעות, יש שמיטת כספים, יש מלא מצוות במצוות שמיטה. הוא אומר, לא, מילאו את זה, היה צריך 613, תקעו, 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 חשבו שלא לתפוס אותם, תבסתי אותם. יופי, זה מה שעשה לך מכל התרי"ג מצוות. אתה לא מבין את המצוות. אתה לא מכיר את הכללים, איך מונים את התרי"ג מצוות. לכן, זה טוב, שילמדו. יש מצוות שבאמת חייבים ללמוד אותן בליל חג השבועות. אז אם יכולים להביא את תלמיד חכם ולמד אותם, דרך אגב, זה גם גורם שאנשים לא נרדמים. אנשים קוראים, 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 את רבי תורה, את הראש שלו נופל פה, ושמע, עד שמגיע התור שלו לקרוא בתוך כולם, עוד שעה אולי. אני מסכים איתך שאתה לא יכול ללמוד אתה לא יכול את כל התרי"ג מצוות ללמוד בלילה אחד, אני מסכים איתך, אבל לפחות 5 מצוות, 6 מצוות אתה יכול ללמוד, שנה הבאה עוד 5 מצוות, שנה אחרי זה עוד 10 מצוות. יש גם מצוות שהן לא כל כך נוגעות לנו עכשיו הלכה למעשה, מעשה הקורבנות, דיני טומאה וטהרה, כהנים, לא כל מה הגענו עכשיו הלכה למעשה, בסדר, אלה, תמד אותם יותר מהר. אבל יש לא מעט מצוות שנוגעות לנו הלכה למעשה, ואנשים לא מכירים את הפרטים שלהם, לא יודעים את ההלכות שלהם, וזה ממש חבל, זה חבל. זה מאוד שאתה נפגש בהם, אתה לא שם לב אפילו שאתה נפגש בהם. אז כל אחד מה שעולה לו בראש, הוא אומר, זה אומר מותר, זה אומר אסור, זה אומר ככה. היום מלא אנשים עושים לייזר, עושים לייזר. תגיד לי, מותר בכלל לאיש לעשות לייזר? זה לא מעשים של נשים? מה אתה עושה לייזר? אומר, מה כבוד הרב? לך תראה כמה גויים עושים את זה בחוץ לארץ. גויים זה דוגמה להביא ראיה מהם? אולי כן, יכול להיות. אם באמת זה כבר נהיה, בא אחד אומר לך, שמע, יש לו עגיל באוזן. הוא אומר, עגיל? מה זה, לא של אישה? עגיל. הוא אומר, אתה לא חי בו? לך תסתובב בעולם, תראה כמה אנשים סובבים עגילים. מה עכשיו אתה אומר, עגיל נהיה בסוף? מעשה של אישה? אז זה כן לא ילבש גבר שמלת אישה? לא ילבש גבר שמלת אישה? איפה הגדרים של הדברים האלה? זה הרבה הלכות שאתה חייב לדעת וללמוד אותם.
אז לכן אמרנו, אם יכולים, יביאו חכם, שיעבור איתם, כל שנה כמה מצוות, כל שנה כמה מצוות, בסוף בעזרת השם, אחרי כמה שנים, תראו, ברוך השם, זכו לעבור על רוב המצוות המעשיות, זוכים לעבור עליהם. אחר כך, בעמוד השחר, עושים הפסקה, עושים נטילת ידיים שלוש פעמים לסירוגין, בלי ברכה, בגלל שלא ישנו, אז ממילא זה מחלוקת, עושים נטילה שלוש פעמים סירוגין לתאר את הידיים, בלי ברכה, ברכת אשר יצר תלויה במציאות, אם אתה התפנית אז אתה תברך, אם לא התפנית לא, ומנהג הספרדים, מברכת אלוקיי נשמה, עד סוף ברכות השחר, כולל ברכות התורה, מברכים את כל הברכות, מתחילתם ועד סופם, במקום מנהג, לא אומרים ספק ברכות להקל, ולכן מברכים את כל הברכות, סיימנו, תחזור ללמוד. תמיד יש הפסקה בין עמוד השחר לבין התחלת התפילה. זה מוקדם להתחיל את התפילה עכשיו בעמוד השחר. מחכים, שיגיע הזמן, פללים. זה לא טוב למשוך את התפילה יותר מדי, זה מרדים את האנשים. מתחילים להתפלל, תפלל ברצף. אז ממילא, הזמן הזה באמצע, זה זמן שיכול חס שלום ללכת לאיבוד. אז או שתתחיל לקרוא את התהילים, שכבר יהיה לך, איך אומרים, חלק גדול מהתהילים כבר יהיה מוכן לך, שתגמור אותו במשך היום, או תביא לך איזה ספר הלכות, תלמד את הספר הזה, שיהיה לפניך, או אתה רוצה ללמוד דף יומי, יש לך גמרא, מה שאתה רוצה. אבל אל תיתן לזמן הזה ללכת חס שלום לאיבוד, זה חבל. אז ממילא ינצל את הזמן הזה, שיתחילו את התפילה, את התפילה. יתפלל איתם ביחד, ישים לב, אומר רבי נשחי, להיות ערני בשעת התפילה, לא לטעות ולא להתבלבל, וגם להזכיר יעלה ויבוא עם השם של החג, כמו שאמרנו, אחר כך יש לנו קריאת התורה. יש מקווה, מי שרוצה ללכת למקווה בעמוד השחר, שילך, יכול גם לטבול במים חמים, אבל צריך להיזהר, לא לבזבז זמן גם שמה. מהר ללכת, לטבול, לצאת ולחזור ללימוד. בעשרת הדיברות יש קהילות שנהגו לעמוד. שאלו את הרמב״ם, זה טוב לעמוד בעשרת הדיברות או לא? אמר להם הרמב״ם, לא. למה? הגמרא בברכות י"ב אומרת שחכמים רצו לתקן שיקראו כל יום את עשרת הדיברות בציבור. כל יום. זה טוב, זה מחזק את האנשים באמונה, בקדוש ברוך הוא. אחר כך ביטלו את זה. למה? מפני תרעומת המינים. המינים, הם אומרים, אתה יודע, עשרת הדיברות, הקדוש ברוך הוא אמר אותם. שאר התורה, זה משה רבינו. זה לא מחייב, זה לא כל כך מחייב. לכן, תקפיד עשרת הדיברות, יארג ועל יעבור. אבל שאר המצוות, מה שאתה יכול תעשה, מה שאתה לא יכול, לא יכול. לא נורא, זה לא כל כך חובה. ככה אומרים המינים. טוב, אחד אומר, תגיד, מה אתה מדבר? אתה יודע מה כותב הרמב״ם? אם אדם יגיד אות אחת של התורה, משה רבנו כתב אותה בעצמו, הוא כופר. אין לו חלק העולם הבא. כל התורה ניתנה מפי הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. מה אתה אומר רק עשרת הדיברות? אומר, אתה יודע, הנה ראיה. למה כל יום קוראים עשרת הדיברות? כי זה העיקר. השאר זה משה רבנו, מה אתה סתם מדבר שטויות? זה בעיה גדולה. לכן חכמים ביטלו את זה. אומר הרמב״ם, מה למדנו מפה? לא לעשות איפה ואיפה לחלקים של התורה. אתה עושה איפה ואיפה, אתה עומד בעשרת הדברות, השיעור בן התורה, הנה, זה האמת, שזה אנחנו עומדים. השאר זה תפל, זה לא כמו עשרת הדברות, זה לא חשוב כמו עשרת הדברות. ועוד, בלי תרעומת המינים, תשאל היום אנשים, תגיד, מה עיקר התורה? מה הקדוש ברוך הוא אמר? אתה מדבר, עשרת הדברות, מה זה של... שאל שאלות קשות, מה זה שאלות של כיתה א', זה בלי שאנחנו עושים איפה ואיפה. אם אתה תעשה איפה ואיפה, אז ודאי שאנשים יגידו את זה. לכן אומר הרמב״ם, לא לעמוד, בעשרת הדיברות לא לעמוד. כמו כל קריאת התורה, גם עשרת הדיברות, אותו דבר. כך אומר הרמב״ם. עכשיו, יש קהילות שהם שומעים שהרב עובדיה אומר ככה, והוא אומר לא לעמוד. אומרים, כל הכבוד לרב עובדיה. באמת הוא היה מגדול הדורות, אין מה לדבר. אבל החכמים שלנו, מה, לא היו חכמים?
נעל בחוץ לארץ, היינו עומדים. מה זה עכשיו, הוא אומר לא לעמוד? מה, החכמים שלנו לא ידעו את הרמב״ם? לא ידעו את הטענה הזאת? מה עכשיו הוא אומר לנו חידושים? שלא לעמוד. אנחנו עמדנו. רבותיי, זה בכלל לא טענה. ומה שהרב עובדיה אומר אמת, והחכמים שלהם היו גאוני עולם, אבל היה פה משהו שלא שמים אליו לב. בעשרת הדיברות, רק הרב היה עולה. זה היה חוק ולא יעבור. אף אחד לא עולה לתורה, רק הרב. כשהרב עולה לתורה, כולם עומדים. היה כבוד לתורה שאי אפשר להבין. רב בקהילות בחוץ לארץ, זה היה מלאך, מלאך. אנשים היו רואים אותו, היו משתחווים אליו, היו מתבטלים אליו כמו עפרא דארעא. אני ראיתי פעם באיזה מקום עבר איזה רב, הנשים הזקנות היו לוקחים את הגלימה של החליפה שלו, מנשקים אותה. הם לא יודעים, לא התקרב אליו. אבל כמו שעובר מלאך, הרב היה עולה לתורה, מהרגע שהיה קם מהמקום שלו, הולך לתורה עד שהיה חוזר, כולם היו עומדים, לא זזים. אז ממילא, כן, היו עומדים מעשרת הדיברות. למה? לא בגלל עשרת הדיברות, בגלל הרב שעלה, בגלל החכם. היו מכבדים אותו. עכשיו מה נהיה? נהיה עולם הפוך. אפילו אם בזמנם, גם אם מישהו היה קונה את העלייה, זה היה ידוע שהוא נותן את זה לרב. הוא לא שייך שהוא יעלה. אתה יכול לקנות את זה לרב, מה השאלה? היום אנשים יהיו חצופים. הוא קונה, עולה. אתה אומר לו מה, אתה לא נותן את זה לרב? הוא אומר שיקנה. מה, אני קניתי את זה, מה הבעיה? והוא עולה, ובעצמו עובר על חצי מעשרת הדיברות, הוא עובר בעצמו. והוא עולה לתורה. לא מתבייש. אז מה הם אומרים? לא, אנחנו עומדים. למי אתה עומד? כשהרב היה עולה, כולם היו עומדים, נכון? אתה צודק. בחוץ לארץ ככה היה. אבל מה אתה מביא ראיה ממה שעשו בחוץ לארץ? תן גם היום לרב שיעלה, וכולם יעמדו. עומדים לכבודו של הרב, לא לכבוד עשרת הדיברות. אבל אם לא נותנים לרב לעלות, והם קמים ועומדים, אין שום ראיה ממה שהיה בדורות הקודמים. זה בכלל לא מתקרב. אין פה טענה ואין פה תשובה. לכן אומר הרב עובדיה, לא לעמוד. שאלו את הרמב״ם, אמרו לכבוד הרב, הסברנו להם את זה, לא שומעים. חלק מהם עומדים. מה נעשה? אולי גם אנחנו נעמוד איתם, שלא יהיה, לא תתגודדו, חלק עומדים וחלק יושבים. אמר להם הרמב״ם, אתם יודעים משל למה הדבר דומה? הבן אדם אחד הלך לבית חולים. רואה מסכנים, אנשים חולים, שוכבים במיטה, לא מרגישים טוב. אומר לחבר שלו, תשמע, זה לא יפה. חלק שוכבים, חלק עומדים, מה זה פה? בוא גם אנחנו נשכב לידם, נדבק מהם, נהיה חולים, נשכב. ככה כולם יהיו שוכבים, ולא יהיה, לא תתגודדו. אומר הרמב״ם, זה מה שעושים? או שמרפאים את החולים שהם יעמדו. מה עושים? נהיים חולים כמוהם? איזה מטענה זה שאתם אומרים? הם עומדים, בוא אנחנו נעמוד כמוהם. מה אתה רוצה גם אתה להיות חולה? הם חולים, תרפא אותם. לא תהיו חולה כמוהם. כך אומר הרמב״ם. טוב, משל יפה. אבל תבוא תגיד להם, הרמב״ם אמר שאתם חולים. הרמב״ם לא היה פה בכלל, הוא לא אמר עלינו שום דבר, אל תבלבל את המוח. אנחנו לא חולים, אתה חולה. טוב, מה אתה עושה עכשיו? אומר הרב עובדיה, אל תעשה מחלוקת. אם אתה רואה שהם לא שומעים, והם עומדים, תהיה חכם. עלייה לפני כן, תקום תעמוד. לפני שיהיה עשרת הדיברות. תקום תעמוד. תעמוד. יגיע עשרת הדיברות, שהם עומד. גמרו, תשב. עכשיו אומר, נכנעת, נכון? ראיתי שעמדת עשרת הדיברות. אומר, לא, מה פתאום? אני עמדתי לפני, לא ראית? אני פשוט נרדם, נרדם. אני יושב ואני נרדם. אז אני קם, עומד קצת, ככה בשביל להתעורר, אחר כך עוד פעם אני יושב, עוד פעם אני עומד, שאני לא ירדם. אז לא עשית משהו מיוחד לעשרת הדיברות. עמדת כבר לפני כן, זהו, פתרת את הבעיה. אבל לא לעשות מחלוקת. מחלוקת זה הדבר הכי גרוע. אם שומעים בדרכי נועם, אתה מסביר להם, מקבלים, חיות ובשלום. לא מקבלים, כמו שאומר הרב, תקום קצת לפני כן, תעמוד, כדי שלא יהיה איפה ואיפה בין עשרת הדיברות לשאר החלקים של התורה. אחרי זה תשב, תגיד, הייתי עייף, פחדתי שאני ארדם, העיקר לא לעשות מחלוקת, מסיימים את קריאת התורה, יש לנו תפילת מוסף. המקובלים כותבים שתפילת המוסף זה החתימה של כל ה-49 יום של ספירת העומר. זה, איך אומרים, הפסגה של ההר.
אז לכן שמה צריך להתפלל אותה בכוונה שלמה, ובעיקר הכתר שאומרים בחזרה זה הדובדבן שבקצפת, לומר את זה בכוונה שלמה, ואחרי זה שמסיימים את התפילה הולכים הביתה. הרבה נוהגים לעשות קידוש סוף סוף אחרי לילה שלם, אחרי כל התפילה עושים קידוש, שותים קפה עם איזה חתיכת עוגה, ואז מקיימים את המנהג של מאכלי חלב. כשהרמ"א כותב שנהגו לאכול מאכלי חלב, קודם כל לא כל הקהילות נהגו בזה, וגם אלה שנהגו, מה צריכים לאכול מאכלי חלב? לא צריכים לאכול מכל מגוון המוצרים של תנובה ושל טרה ושל מחלבות גד ושל מחלבות אני יודע מה, ראובן וחצי שבט המנשה. תאכל איזה עוגת גבינה, תאכל איזה גלידה אפילו, תאכל איזה משהו חלבי, שלום על ישראל, זהו, אכלת מאכלי חלב. לא צריך לאכול חצי קילו מאכלי חלב. אז אוכלים איזה משהו חלבי, מקיימים את המנהג, קידוש במקום סעודה, אחר כך הולכים קצת לישון, לנוח, קמים, אוכלים סעודת יום טוב. סעודת יום טוב, צריך שיהיה בה בשר, זה סעודה מכובדת, וישתה קצת יין כדי שיהיה לו שמחה. אין שמחה אלא בבשר ויין. מרן אומר ביין, בעיקר יין זה העיקר. אז מי שאוהב, כן. אם הוא לא אוהב, אם הוא לא אוהב יין, לא אוהב יין. אז יאכל סעודה של סעודה שיש בה שמחה, ואחר כך רבותיי לעסוק בתורה. מה אנשים עושים? הם חוזרים מהתפילה, עושים קידוש, אוכלים איזה משהו, קידוש במקום סעודה, הולכים לישון. קמים, אוכלים סעודת יום טוב. גומרים סעודת יום טוב, חוזרים לישון. קמים, מתפללים מנחה. חוזרים ממנחה, חוזרים לישון. אגר קמים, הולכים להתפלל ערבית. אומרים לו, מה? מה עשית? אומר, מה עשיתי? כל הלילה הייתי ער, מה קודם? אני עייף. יופי. אז החלפת את הלילה ביום, את היום בלילה. מחליף פרה בחמור. מה עשית? מה הרבחת? אז הוספת בלימוד תורה בחג השבועות? לא. אולי אפילו המעטת. בשלמדת בלילה, זה לא כמו שיעורי תורה שאתה לומד ביום. עכשיו לשיעורי תורה לא הלכת. אז מה היו לו חכמים לתקנתם? לכן אדם יזהר. לא להפוך את הלילה ליום ואת היום ללילה. להוסיף בלימוד תורה של הלילה. אבל גם ביום, בסדר. לא ישנת כל הלילה, אין בעיה. תשען אחרי שאתה חוזר, שעתיים, שלוש שעות. קמת, תאכל סעודה, ותשים לב, ללכת ללמוד. או תגמור את התהילים, או תקבע לך חברותה, או תלך ללמוד באיזה בית מדרש, או תלך לשמוע שיעורי תורה. אבל תנצל את היום הזה של מתן תורה ללימוד תורה. לא ללכת לשינה כל היום. כל היום הוא ישן. כל הזמן אומר, אני עייף. לא שאתה תבוא לא, אני עייף. לא שאתה תבוא לא, אני עייף. נו מה? אז מה עשינו? נכון, אתה עייף. כולם עייפים. אז תתאמץ קצת. זה סוף סוף יום של מתן תורה. לכן, אדם יזהר, רבותיי, לא לבזבז את היום בסתם דברים. וחכם עיניו בראשו. תתכנן מראש מה אתה הולך לעשות ביום חג השבועות. יש אנשים ככה, איך שמתגלגל, מה שבא, בסוף אתה באמת תלך לישון. אבל אם אתה מתכנן מראש, אתה רואה, יש שיעורי תורה, לך לשיעורי תורה. אין שיעורי תורה, תקבע לך חברותה. אין לך חברותה, תמצא איזה מקום שמישהו ישמע אותך. תמסור שיעור. תעשה משהו שאתה, יהיה לך מחויבות. אל תתן לזמן ככה לעבור לך בלי שאתה מתוכנן. תתכנן, מה אתם מתכוונים לעשות ביום חג השבועות? ברוך השם, ברוב המקומות יש רבנים, תלמידי חכמים, כמו כל שבת, ביום טוב, מוסרים שיעורי תורה. תלך, תשתתף, תבוא לשיעורים. או כמו שאמרנו, תגמור את ספר התהילים, וכן על זה הדרך. העיקר שהאדם לא יבטל את היום הזה בשינה ואכילה. שינה ואכילה, שינה ואכילה, זהו. והוא עייף, כל היום הוא עייף כי הוא לא ישן בלילה. תשען קצת ביום, תשלים את מה שחסר לך מהלילה, תחזור עוד הפעם ללימוד של התורה. זה נקודה מאוד חשובה שאדם מתכנן את היום שלו ביום חג השבועות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. עכשיו בואו נראה רבותיי לגבי אדם שרוצה
להתקלח ביום חג השבועות. זה קורה להרבה אנשים שהם בשביל כל הלילה למדו, אחר כך הוא בא ישן כמה שעות ביום, הוא מתעורר, הוא אומר כבוד הרב, אני כבר התרחצתי ביום שישי, נכון, אבל עבר מאז הרבה זמן, ואני כולי דבק, אני רוצה להיכנס להתקלח. מותר להתקלח או אסור להתקלח? תלוי. אם אתה מתקלח במים קרים, לפי הספרדים, אין שום בעיה. האשכנזים מחמירים בכלל במקלחות, גם בשבת, גם ביום טוב, ולא מתקלחים, רק במקום צער או צורך גדול. אבל הספרדים, במים קרים, אין להם בעיה להתקלח. מותר. אבל אם הוא אומר, שמע, הקרים זה כך, אני רוצה להתקלח במים חמים. אז אם יש לו מים של דוד שמש, שהם התחממו מעליהם, לא בוילר חשמלי, לא סולר, לא גז, לא חשמל, רק דוד שמש, מה שיש פה בארץ, יש דוד שמש, כל בית יש דוד שמש. עושה את כלח מהמם של דוד שמש, אומר מרן הרב עובדיה, כיוון שזה לא במרחץ, זה מחוץ למרחץ, אמבטיה פרטית בבית, וזה דוד שמש, אומר הרב עובדיה, מותר לך להתקלח ביום טוב. זה לא כמו שבת. שבת יש גזירת הבלנים, לא יעזור כלום. מחוץ למרחץ, באמבטיה פרטית, וחמו מערב שבת, דוד שמש, בוילר, כלום, לא עוזר כלום. גזירת הבלנים בשבת חמורה מאוד. אי אפשר לחוס את כל הגוף במים חמים. אבל ביום טוב זה יותר קל. שאם אתה רוחץ מחוץ למרחץ, באמבטיה פרטית, במים של דוד שמש, אתה יכול לרחוץ את כל הגוף שלך אפילו במים חמים, אבל כמובן, תיזהר לא לעבור על איסורים. לא תשתמש בליפה, ספוג, שיש בזה כיבוש, יש בזה סחיטה, או יש כאלה אנשים, הוא כשמתקלח, שם מגבת על הרצפה של האמבטיה, בתוך האמבטיה, לא בחוץ, בתוך האמבטיה. אתה אומר לו, מה זה? הוא אומר, כבוד הרב, אני, הרגליים שלי עדינות, אני לא יכול לעמוד על האמבטיה, אני שם את המגבת, שזה יהיה יותר רך, אני עומד על זה. זה תעשה באמצע השבוע, לא ביום טוב, זה אסור לעשות, זה סחיטה, זה כיבוס, אסור לעשות את זה. וגם תשתמש בסבון נוזלי, שמפו, תשתמש בזה, ואתה לא משתמש בליפה, לא עובר על איסור חיבוס. כשאתה מסיים, תשים לב, לנגב את השיער בנחת, לא בפרעות, שתתלוש שערות, תגזר בלחת, ואחר כך תתנגב, הכל בסדר? תדע לך, אסור להסתרק אחרי המקלחת. אז גמרת להתקלח, אין יותר להסתרק. כך כותב מרן, בסוף סימן שין ג' בסעיף כף זין, בשם הריבש. אסור להסתרק בשבת ביום טוב במסרק, זה תולש שערות, ועובר על איסור גוזז בכלי. הריבש אומר שהמסרק זה כלי, זה איסור. בכל שכן ממברשת שעשו. יש אולי מברשת רכה כזאת, כמו של התינוקות. זה מה, ממש רך, רך, רך. זה אתה יכול אולי להשתמש בזה. זהו. יותר מזה, לא. זה מה שאתה יכול להשתמש. אלה המגבלות של המקלחת. תעשה חשבון. אם אתה יכול לעמוד בכל המגבלות האלה, בבקשה, תתקלח. אם אתה לא יכול, אל תתקלח. בא אחד ואומר, כבוד הרב, בכל אני יכול לעמוד, רק דבר אחד תתיר לי, להסתרק. אחרי זה, תתיר להסתרק. איך אני יכול בלי להסתרק? אני אבוא לבית כנסת כמו יהושע פרוע, איך אני יכול? תן לי להסתרק. אי אפשר להתיר לך. אין יותר. מרן כותב את דברי הריבש, שזה נקרא גוזז, ואין יותר להסתרק. זהו. סדר, צא שערות עם היד שלך, אין בעיה, אבל במסרק, או במברשת עם שיניים, עם סיכות, לא מברשת רכה. אין יותר להסתרק, אז קח את כל זה בחשבון, אם אתה מסתדר לך בבקשה, לא מסתדר, אל תתקלח. או תתקלח, הראש שלך, אל תיגע בו. אל תיגע בראש, שים איזה כובע על הראש שלך, או נשים, גם כן, אותו דבר. שים איזה כובע על הראש שלהם, תקלחו, זה בסדר, אבל לא לעבור על איסורים בשעה שאתה רוצה להתקלח. התארנו לך את משמעותה. מה שאסור, אסור, אז צריך להיזהר. אותו דבר, רבותיי, צריך להזהיר את הנשים.
אין היתר לשטוף את הרצפה, לא בשבת ולא ביום טוב, אפילו אם האישה אומרת לך, שמע, אני יודעת לך, אני לא משתמשת בסמרטוט. סמרטוט זה שם שמור, זה כיבוס, זה שחיטה, זה גם ביום טוב לא הותר. אני רק שופרת קצת מים על הרצפה וגורפת את זה עם המגב. זה הכל, מעבילה את זה לניקוז. זה הכל. אז הבית יראה יפה, לכבוד יום טוב. מה, כל השבת ככה היינו פה מלא אורחים. איך אפשר? ככה, לא לשטוף את הרצפה? תראה איך הבית נראה. כל התירוצים שאת אומרת, לכבוד שבת, לכבוד יום טוב, לכבוד... אין, לא יעזור שום דבר. חכמים לא התירו להדיח את הקרקע. אין יותר. ולהדיח בראשו של דבר, רק לשפוך מים ולגרוף. גם את זה לא התירו. לכן צריך להזהיר את האנשים, לא לעשות את הפעולות האלה, לא בשבת ולא ביום טוב, וגם אם נשפך משהו באיזה מקום נקודתי, יודע מה, איזה משקה מתוק, איזה התינוק פלט, משהו לכלוך, אתה יכול באותו מקום לשפוך קצת מים, זה כמו גב של רי. אתה גורף את זה עם המגב והקף השפעה, ואתה מנגב את זה עם נייר טישו או משהו, זהו. את הנקודה המסוימת הזאת, אבל לא את כל הבית, אין יותר. לכן אמרנו עצה טובה, שתמיד מיד אחרי כל סעודה, לטטא מהר את הבית. גם במשך השבת וגם במשך היותו. כשאתה מטטא אחרי כל סעודה, הלכלוך לא נדבק, לא מצטבר, הבית לא יראה נקי ויפה כמו שיש לך, איך אומרים, בכניסת שבת. אבל אחרי הכל, זה פחות גרוע. זה פחות גרוע, אז זה מה שאמרנו שהאדם יעשה כדי שהבית ייראה עוד בסדר, שאפשר יהיה להסתדר עם זה. אבל אין יותר להדיח. אני סיפרתי לכם, היה פעם מקרה, היה יומיים ראש השנה, ואחרי זה היה שבת. אישה אחת בירושלים, יש לה בן פורת יוסף, 12 ילדים. עכשיו כולם באים אליה בחגים. חמולה, זה חמולה. כולם באים אליה. עם הילדים, עם הנכדים, עם כולם. כל הבלגן בבית. אז היא אמרה לי, כבוד הרב, תראה, אולי אני יכולה אחרי יומיים של ראש השנה, לפני כניסת שבת, לשפוך קצת מים, לגרוף את זה עם המגב. זה אי אפשר. זה מה הולך פה יומיים של ראש השנה? זה אסור. אז את מדיחה את הקרקע. אמרת, עשה טובה. שאל את הרב עובדיה, אולי יש לו איזה כולה בזה. מהשמיים יצא, בדיוק, היה איזה עצרת בתל אביב, נסעתי עם הרב בדרך, באוטו. באמצע הדרך, אמרתי לו, הרב, זו אישה אחת שואלת, אני יודע שזה אמיתי, כי בלי עין הרע של הרבה ילדים, כולם באים אליה בראש שנה, שבת, הבית שלה נראה בלגן. היא שאלה אם יכול לשפוך מים, ולגרוף עם המגע, בלי סמרטוט, בלי שום דבר. מה הרב אומר? שקל עליי מכף רגל ואת ראש, מה אתה שואל שאלות כאלה? שאלתי, אולי יש לרב איזה יותר. הוא אומר, מה, אתה מצפה שאני אחלוק על משנה? זה משנה שזה עשו. מי יכול לחלוק על משנה? מה אתה שואל אותי? אל תשאל אותי פעם שאלות כאלו. כעס עליי. כל כך באתי, אמרתי, תודה רבה לך. תראה איזה שטיפה קיבלתי מהרב בגללך. ואז הוא צייק עליי, אומר לי, מה אתה עושה? מה איך אתה רוצה שאני אתריא לך דבר כזה? תראו, אפילו הרב עובדיה עליו השלום, שהיה לו כוח דהיתר כזה גדול, הוא לא הבין אפילו מה השאלה. מה השאלה אפילו הוא לא הבין. לכן, רבותיי, הפתרון הוא להשתדל, לשמור על הניקיון עד כמה שאפשר. כשיש דברים נקודתיים, אפשר, איך אומרים, לטפל בהם, אבל לא לשטוף את כל הבית, זה אין שום יותר. אבל יש מקרה אחר שדנו הפוסקים. מה הדין אם אדם באמת, נגיד עכשיו, התארנו הרי להתקלח, נכון? בדרך מותרת. הוא התקלח, כל הרצפה של האמבטיה מלאה מים. שואל אותך, מה אני עושה עכשיו עם המים האלה? אנשים יכנסו פה, יחליקו. אני יכול לגרוף את המים האלה, לסלק אותם, או לא? אומר הרב בן ציון אבא שאול עליו השלום, מותר. למה? אתה פה לא בא להדיח את הקרקע, אתה בא לסלק את הנזק של המים שנשפחו לך פה. כמו אדם שפתאום נהיה לו שיטפון בבית עם איזה ברז של מים. כל הבית שלו התמלא מים. עכשיו הוא אומר, שמע, מה אני יכול לגרוף את המים האלה, להוציא אותם? אמר לו, לא, מה פתאום? אתה מדיח את הקרקע ביום טוב? הוא אומר, אחר בן ציון, מה פתאום? הוא לא מדיח. הוא לא מתכוון להדיח את הקרקע.
הוא מתכוון לסלק את המים. מה אתה חושב, כל הפעם שישאר ככה מלא מים? הוא מסלק את המים. לסלק את המים לא אסרו. אסרו להדיח את הקרקע. הוא אומר, הרב מציון, גם באמבטיה. כשנרטבה הרצפה של האמבטיה, אתה לא באת לשפוך עליה מים בכוונה כדי לשטוף את הרצפה. אתה התקלחת. אגב זה, יצאו קצת מים, נשפיכו על הרצפה. עכשיו, אנשים פה יעברו שם, מחליקים על זה. אתה רוצה לסלק את המים משם, לסלק את הנזק, זה לא בגדר הדחת הקרקע, ולכן מותר לסלק את המים במקרה כזה, כמובן רק עם מגב, לא עם סמרטוט, לא עם שום דבר, זה מה שאפשר לעשות. אבל להדיח באמת את הקרקע, זה אסור. לכן אומר הרב ניסים קרליס, עליו השלום, אומר, קרה לאדם דבר כזה, מה הוא עושה עכשיו? אתה רואה אותו, לוקח את המגב, מוציא את כל המים מהאמבטיה לכיוון הסלון. עושה להם סיבוב בסלון, דוואר, ככה יפה, מעזיר אותם עוד הפעם לניקוז, מוריד אותם למטה. אתה אומר לו, תגיד, מה עשית? אומר כבוד הרב, שום דבר. ממש, אתה יכול להיות רגוע, הכל לפי כללי ההלכה. אומר, מה עשית? סילקתי את הנזק. אומר, כן, אבל למה סילקת את הנזק שאתה צריך להגיע לתל אביב דרך חיפה? זה לא הבנתי. למה הגעת עד חיפה בשביל להגיע לתל אביב? אתה יכול להגיע ישר לסלק את הנזק. מה עשית? אומר, מה הבעיה? המים כבר על הרצפה, מה הבעיה? מה זה מה הבעיה? קח אדם בדרך הקצרה, תסלק אותם. אתה עושה להם סיבוב בכל הבית, ואחר כך אתה לוקח אותם וסלק אותם. זה אף אחד לא יתיר לך. לכן צריך להיזהר את מי אתה מרמה. אתה מרמה את עצמך, את הקדוש ברוך הוא, את חכמים, את מי אתה מרמה? אתה צריך לדעת. התירו לך לסלק את הנזק, תסלק את הנזק. אבל אל תעשה דברים מעבר לזה, כי זה כבר עובר על דברי החכמים, שלא התירו להדיח את הקרקע, לא בשבת ולא ביום טוב. יש לנו רבותיי ביום חג השבועות, זה נקרא חג מתן תורה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא כל שנה בחג השבועות מעורר עוד פעם את כל אותם הכוחות, את כל אותם המאורעות שהיו של נתינת התורה לעם ישראל. אבל אנחנו, התפקיד שלנו זה לקבל את התורה. הקדוש ברוך הוא נותן תורה, חג מתן תורה. התפקיד שלנו לקבל תורה. מה זה לקבל תורה? מה? אדם יעמוד ככה ביום חג השבועות, תראו אותו כל רגע עומד, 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 שם בכיס. עוד פעם עומד, שם בכיס. מה אתה עושה? הוא אומר, מקבל תורה. אני, אל תפריע לי, אני מקבל תורה. אני כל רגע מקבל תורה, ממלא את הכיסים שלי. תגיד, מה אתה קצת מג'נון? מה זה? אומר, מה, אמרת היום מתן תורה, לא? אז זה מתן תורה, אני מקבל תורה. זה לא נקרא לקבל תורה. קבל תורה פירושו של דבר, שאתה ביום חג השבועות מקבל עליך קבלות, איך אתה משפר את התורה שלך בשנה הבאה. זה נקרא קבלת תורה. מה אתה משפר את התורה שלך? אתה קובע יותר עתים לתורה, אתה מדגדק יותר שהקביעות עתים לתורה שלך יהיה יותר רציני, אתה משפר את הלימוד של התורה שלך. יש אנשים, הם לומדים תורה, אבל לומדים רדוד. אבא לא תראה אותו באיזה שיעור, שיש שם קושיות, תירוצים, אבא יודע, אבאי ורבא, פלפולים. הוא אומר, הוא, עזוב, זה יותר מדי עמוק בשבילי. אני אתן לשיעור ככה, איך אומרים, פנן, הכל מסודר, כן, כל רגע, תפתח את הפה, שם לו כפית, עוד פעם, תפתח את הפה, תאכל, הוא יוזב, אוכל, נהנה, שלום. תגידו, אתה אימצת את המוח, התעייבת? הוא אומר, לא, דווקא, ברוך השם, הכל היה ברור, הכל היה טוב, זהו. זה השיעור התורה שלו. איפה העמל של התורה שלך? איפה אתה משקיע להבין את התורה? איפה אתה משקיע להתאמץ בשביל התורה? לא משקיע. אז אולי שנה הבאה תוסיף. תוסיף גם עמל של התורה. תוסיף שעות של לימוד תורה. תוסיף זמנים. רבותיי, כל אחד יכול להוסיף. יש כאלה לומדים בבוקר מוקדם, יש כאלה לומדים בצהריים, יש כאלה לומדים בערב, אבל אתה יכול להוסיף. תוסיף שעות של לימוד תורה. תחטוף. כמה שאתה יכול, מאיפה שאתה יכול. תוסיף מכאן, תוסיף משם. היה איזה אחד, חייל, השם ישמור אותו. היה נוסע כל יום שעה וחצי לעבודה, שעה וחצי חוזר. שעה וחצי הולך, שעה וחצי חוזר. היה לו משניות קיאתי ביד, כמעט כל כמה זמן עושה סיום שס משניות. סיום שס משניות.
הוא היה בקי במשניות, פחד. אתה לא יכול בשיעור לדבר לידו על משניות. הוא יודע את כל המשניות עם כל הפירושים. הוא אומר הרב, מה, כל יום שעבר, כל יום שלוש שעות יש לי. כל יום יש לי שלוש שעות ללמוד, לא חבל? מה אנשים עושים? יושבים ברכבת כמו גולם, ככה. לא, או שלא עושה שום דבר, או שמביא עיתון יותר גדול ממנו, אתה לא רואה את הבן אדם, ברוב של העיתון, והכל שטויות בלבולי מוח, או שהוא יושב עם הזה שלו כל הזמן, כל היום וכל הלילה. לא תתנשם מנן ולא תתנשם מנך. לא בעל מדע, לא בעל מדעתי. עוד מעט תכתוב בצבא שהכניסו לו את זה לקבר איתו ביחד גם כן. מה הולך איתך? תתנתק, תראה מה קורה איתך. זה לא יאומן, רבותיי, לא יאומן. אתה רואה אנשים, זהו, מנותקים מכל הסביבה שלהם. כל היום וכל הלילה, ראשו ורובו שקוע בתוך המכשיר הזה. הוא לא זז. אתה אומר לו, מה יש שם? כל היום וכל הלילה, מה? אומר כבוד הרב, יש חדשות, יש יוטיוב, יש פוטיוב, יש גיהנם, יש גיהנם תחתון, יש גיהנם עליון, יש... מה הסוף, מה הסוף? תשים לב, אתה כבר לא מדבר עם אשתך, אתה לא מדבר עם הילדים שלך, אתה לא מדבר עם השכנים שלך, אתה לא מדבר עם החברים שלך, אתה לא מדבר עם כלום. כל היום, מה הסוף? אז בחג השבועות תתאפס, תתאפס, שים את המשיר הזה בצד, נחיתו עם שלום, תתחיל להיות קשור לתורה. שלוש שעות כל יום הבן אדם אומר, אני נוסע שעה וחצי, חוזר שעה וחצי. אני יכול לשבת עם המכשיר הזה ולא יהיה סוף. אבל בשביל מה? אני לומד משניות. הוא בקי במשניות, פחד, פחד לדבר איתו. אי אפשר, בכל המשניות, בקי ישר והפוך. למה? תפס את עצמו בידיים. לא חבל? שלוש שעות כל יום? כל אחד מאיתנו יכול, רבותיי, לעשות בדק בית, מה קורה עם הלימוד תורה שלו. זה נקרא קבלת תורה. קבלת תורה פירושו של דבר לקבל על עצמנו בעזרת השם קבלות טובות ללימוד תורה של שנה הבאה. זה קיבלת תורה בחג השבועות. אבל אם אתה נכנס לחג השבועות ויוצא מחג השבועות אותו דבר כמו שהיית, לא קיבלת תורה. עברת את יום מתן תורה, נכון, אבל לא קיבלת תורה. לא קיבלת עליך שום קבלה בלימוד של התורה שלך. לא שיפרת בלימוד תורה שלך כלום. נשארת באותו מקום. אז איזה מין קבלת תורה זה? לכן, בעזרת השם, רבותיי, כל אחד מאיתנו, יש לנו עכשיו כמה ימים, כל אחד יעשה חשבון נפש. איזה קבלות אני הולך לקבל עליי בחג השבועות הקרוב? איך אני משפר את הלימוד תורה שלי בשנה הבאה, אחרי חג השבועות? זה, בעזרת השם, קבלת תורה. שנזכה כולנו לקבל את התורה בשלמות, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצער הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ, למען צדקו יגדיל תורה ויעדים, יתגדל ויתגדל שני רבה, ועל מעדי ורק ירותי ועמדיך מלכותי, רוחבו קרב וקרב ושחר, ועל יכול ויום יכול ולחם, بعد العوز من قريبي وامش يهيش الهرباء الضعاف لعلام العلمين ليايد وراخ ويشتباح ويتباح ويتومام ويتنسي ويتدا ويتعليه ويتهلال شريد كتشاء ويخوم عيلا من كل فتاة شغطة تشبحتا ونحمتا دامي وانقع الماضي وامش عالي إسرائيل وربنا الواد مدهول مكو تدمي تدمي دهول ناسكين بورايتا كدشتا ديبا تراها دير ديبا فرطا باتا אלנה אולו מלכון, חינה וחזר ורחמי, מין תודה מראה שמיה ורעבי ברעמי. ושל המעבה לשמיה, חיים וצבא ושעה ונחמה, זלבה וחורה וזולה, סחר וחפרה, רבח והצלה, תענו וכל עמו ישראל ועם ברעמי. עושה שלום ורעב ורחמוד ועושה שלום עלינו. פתרון לשטיפה, אבל לא, 1,500 שקל, מה זהו? לא, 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 מה עם הסל? טורקי, מותר, מותר, נקליק. נדים, אחלים את הזמנים, בסדר, לא. מעביר יום ולילה, מדיני ולילה, עוד מעט שבת שמו, ברוך אתה, אדוני, המערים הרבים. עד כן, אדוני, אדוני, שוכבינו, כל
ובהם נגיע יום ולילה והברכה וקשור אמנו לעולמים. וואי. ורודה אדוני אוהב את עמו ישראל ושמע ישראל. לתת להם אמן.
Thank you.